מה הכוונה באמירה משוואה פרמטרית אינה יחידה? הכוונה היא שיכולות להיות שתי משוואות פרמטריות שנראות שונות לחלוטין, אבל בעצם מתארות בדיוק את אותו ישר. בואו נראה את זה. אז הנה ההגדרה של משוואה פרמטרית של ישר במרחב, ובואו נעשה רגע עוד דוגמה. הדוגמה שלנו תהיה משוואה של ישר שעובר דרך 4, 1, 1, בכיוון הוקטור מינוס 6, 2, מינוס 4. איך אני מוצא את המשוואה? אני פשוט מציב. אז x צריך להיות 4 פחות 6, אלפא. y צריך להיות 1 ועוד 2, אלפא. ו-z צריך להיות מינוס 1 מינוס 4, אלפא. זאת המשוואה הפרמטרית של הישר דרך פי 0 בכיוון הוקטור a. נסתכל רגע שוב על הישר הזה, אני אצבע אותו בכחול. ובואו נסתכל על הישר הזה, הירוק. הישר הזה זה הישר מהסרטון הקודם, ראינו אותו כבר. שני הישרים האלה נראים שונים לחלוטין. מה הכוונה שונים? זה כחול, זה ירוק. אבל גם המספרים שונים לגמרי, הם באמת נראים כמו משוואות שונות. אבל שתי המשוואות האלה מתארות בול את אותו ישר. איך אני יודע את זה? בואו נראה. הישר הכחול, וקטור הכיוון שלו היה מינוס שש שתיים מינוס ארבע, והנקודה שבה השתמשנו הייתה ארבע אחד מינוס אחד. אני קורא את זה ממשוואת הישר. הישר הירוק, וקטור הכיוון שלו, אני לא אקרא לו A, כי A כבר תפוס, אז אני אקרא לו B, זה 3 מינוס 1, 2, 3 מינוס 1, 2, והוא עובר דרך הנקודה q0, שהיא 1, 2, מינוס 3. זה הדאטה שמגולם בשני הישרים האלה. בואו נסתכל רגע על שני וקטורי הכיוון, a ו-B. הם נראים שונים, אבל בעצם הם קולינארים, הם באותו כיוון. למה? איך אני יודע את זה? כי אחד מהם הוא כפולה בסקלר של השני, A הוא מינוס שתיים פעמים B, מינוס שש, פלוס שתיים, מינוס ארבע. A ו-B הם בעצם וקטורים קוליניאריים ולכן קובעים את אותו כיוון. בנוסף, הנקודה P0, הנקודה הזאת, נמצאת על שני הישרים. היא נמצאת על הישר הכחול עבור אלפא שווה 0, כמו תמיד הנקודה הנתונה, והיא נמצאת גם על הישר הירוק עבור אלפא ירוק שווה 1. אם אני אציב אלפא ירוק שווה 1, אני מקבל 1 ועוד 3, 4, 2 פחות 1, 1, ומינוס 3, ועוד 2 מינוס 1, בדיוק את הנקודה פי 0. אז שתי משוואות הישר האלה, בעצם מתארות ישרים שיש להם אותו כיוון ועוברים דרך אותה נקודה. זה אותו ישר. איך יודעים אם שתי משוואות מתארות את אותו ישר או לא? צריך לבדוק את שני הדברים. צריך לבדוק אם וקטורי הכיוון הם קולינאריים. זה קל, פשוט בודקים אם יש סקלר שאחד הוא כפולה בסקלר של השני. וצריך לבדוק אם יש להם נקודה משותפת, וזה קצת פחות קל, אנחנו נראה איך עושים את זה באחד הסרטונים הבאים.